היי לכולם, אני מיכל בן אהרון, מפתחת בקאנד בחברת מוביט. היי, אני אילנה סלוצקי, אני מפתחת פול סטאק בפאלו אלטו נטוורקס. היי, אני מוריה פופובסקי, אני מפתחת תשתיות לאוטומציה בגלאס בוקס. אני דנה סגי אדיר, מפתחת בקאנד במייקרוסופט. היי, אני קרן קליין, אני מפתחת פול סטאק בביה. היי, אני נועה מילשטיין, מפתחת פול סטאק בזן סיטי, ואיתנו כאן גם נירית סגל, המנטורית שלנו. אז מה זה בכלל CI/CD? כשאנחנו מדברות על CI, אנחנו מדברות על Continuous Integration, אינטגרציה מתמשכת. זה משהו שככל הנראה רובנו עושות כבדרך שגרה בעבודה שלנו, אבל מישהו היה צריך להגדיר את התהליכים האלו. אני מדברת על האם ובאיזה ברנצ'ים לעבוד, מה קורה כשאנחנו דוחפות קוד, מה הכללים למרג' ואיך נוודא כל הזמן שהקוד שלנו והקוד במאסטר תקין. CD הוא Continuous Deployment ו-Continuous Delivery. Continuous Delivery זה בעצם התהליך השלם שקורה, מרגע השינוי שלנו כמפתחות, ועד שהקוד שכתבנו נמצא בסביבות הפיתוח שלנו, סביבת דב או סביבת טסט. גם כאן יש מישהו מאחורי הקלעים שהחליט ומימש את הדרך הנכונה עבור החברה והמוצר כדי שכל זה יקרה. Continuous Deployment זה בעצם כבר השלב הבא של הדליברי. כאן אנחנו מדברים על האריזה השלמה שמבחינתנו כבר יכולה לצאת לפרודקשן. אז בעצם CI זה סט של כלים ופרקטיקות שהמפתח משתמש בהן במהלך כתיבת הקוד, ו-CD אלו פרקטיקות שמתבצעות לאחר כתיבת הקוד. ואת שניהם צריך לתכנן ולדאוג שהתהליכים האלו יהיו על הצד הטוב ביותר עבור מסגרת הפיתוח, המוצר והלקוחות. לא לכל החברות יש תהליכים מסודרים ומוגדרים עבור כל השלבים, אבל זאת בהחלט צריכה להיות שאיפה של כל חברה. בניית תהליכים נכונים מאפשרת לנו לעקוב אחרי כל שינוי במוצר, ולדעת שהקוד שלנו שנמצא בסביבות הפיתוח הוא בוודאי בפרודקשן תקין. בדרך כלל אנשי הדאב-אופס בחברה אמונים על התהליכים האלו, תפקידם בין השאר לוודא שתהליכי ה-CI/CD אכן ממומשים בהתאם לעקרונות שהוגדרו מראש. אז מה בעצם עשינו בפרויקט? בפרויקט שלנו הגדרנו וגם יישמנו תהליך מאפס. לקחנו קוד חדש ובנינו לו תהליך פייפליין מסודר שמגדיר מה בדיוק אנחנו רוצות שיקרה בכל שלב. משלב הקומית הראשון ועד לשלב שהאפליקציה כבר רצה במכונת AWS. למדנו לעשות את הדברים ידנית וגם, והכי חשוב, איך להגדיר אותם כך שיקרו באופן אוטומטי. תהליך ה-CI/CD מתחיל עם הקוד שלנו. ב-Continuous Integration מפתחים עובדים על ריפוזיטורי משותף, שכל מפתחת אחראית על חלק כלשהו, ובסוף עושה קומיט ומרג' לאותו ריפוזיטורי. אחד האתגרים הוא איך אנחנו מונעות קונפליקטים בין חלקי הקוד השונים. אחד האמצעים המרכזיים הוא שימוש במערכת version control, שאחראית לתחזק את הגרסאות השונות של הקוד. אבל גם יש לנו אפשרות לעזר בתהליך CI אוטומטי, שהגברנו במקרים של פוש, מרג' או קומיט. בפרויקט שלנו השתמשנו בגיטלאב כמערכת ה-Version Control, שמאפשרת גם את ניהול הקוד, אבל חלק הנכנן שמאפשרת גם יצירת תהליכי CI/CD אוטומטיים, שזה כמובן היה מהות הפרויקט שלנו. למדנו בפרויקט איך לשלוט בכל אספקט בתהליך איחוד הקוד האישי עם הרפוזיטורי המשותף, הגדרנו flow CI/CD שונה למקרים שונים, לדוגמה commit לברנץ' מסוים או commit למאסטר, merge request או אפילו post merge, שכל flow כזה הכיל שלבים שונים. אחד השלבים החשובים שרצוי שכל תוספת לקוד יעבור הן בדיקות, ומוריה תרחיב על זה בשקף הבא. בשלב הטסט הגדרנו בקובץ היאמל איזה בדיקות אנחנו רוצים להריץ. נשים לב שסוגים שונים של טסטים ירוצו בשלבים שונים של תהליך הדיפלוי. יוני טסט למשל ירוצו בשלב הראשוני, שלב ה-CI, מיד אחרי הקומיט. לפעמים נרצה שגם טסטים מורכבים יותר ירוצו כבר אז. End-to-end טסט בדרך כלל נריץ בשלב מתקדם יותר של הדיפלוי כחלק מתהליך ה-CD. הבילד בונה את הריליס הנוכחי שלנו. בשלב זה נהווה את כל התלויות שנדרשות. כדי לבנות ולהריץ את הקוד, נבנה תיקייה שמכילה את כל מה שצריך כדי להריץ את האפליקציה בגרסתה הנוכחית, התיקייה הזאת תעלה לאחסון בשלבים הבאים. אחרי ששלב הטסטים יסתיים בהצלחה, נעשה את הדברים הבאים. ניצור גרסה מהקוד הנוכחי, בפרויקט כחלק מהפייפליין, כאשר דחפנו קוד למאסטר, יצרנו טאג עם שם הגרסה. לדוגמה, השתמשנו בקומיטאש.
בשלב הבא, נעדכן את הקבצים שעל פיהם מתבצע הדיפלוימנט, ובפרויקט, כחלק מהפייפליין, כתבנו סקריפט שמעלה את הקבצים לתיקייה יהודית ב-S3, ואצלנו הייתה תיקייה עבור כל גרסה. ובעצם עד כאן השלמנו את התהליך של CI/CD במובן של Continuous Delivery. בשלב הדיפלוי, הפייפליין יוצר טריגר להרצה של סקריפט באינסטנס של Amazon EC2, שזה בעצם וירטואל משין שמריץ את האפליקציה שלנו. במסגרת הסקריפט, האינסטנס יעתיק אליו מהאחסון באמזון את הריליס, כלומר גרסה של האפליקציה, לפי קומית ID, ויתחיל את האפליקציה שהוא מריץ. ככה נשיג Continuous Deployment. אז זהו, הדגמנו תהליך CI/CD מכתיבת הקוד ועד לדיפלוי. תודה רבה רבה לנירית על ההשקעה, ההנחיה, הגישה והזמן. למדנו ותרגלנו מקצה לקצה.